דרים קארז, יבואני רכבי יוקרה וספורט, אולם תצוגה בחוף חומה ומגדל 5 תל אביב, רוביקון, 392, 8 צילינדר, מפלצת אמיתית, חדש, 0 קילומטר, 2022. איזה אוטו, איזה אוטו, איזה אוטו. חובה לראות את הדבר הזה. הרכב מגיע עם כל התוספות הקיימות. יש לנו במלאי זמינים בארץ, במקום. שחור, לבן, אפור. חדש. כל פתרונות המימון במקום, טריידין במחיר מחירון,